בוקר טוב, מה קורה? את יודעת שאסור לך לחנות פה. המורה, אני שמיניסטית. שמי תשפ"ד פותחות שנה באולפנה, איזה טירוף הולך להיות מחשגר. שכבה כזאת עוד בחיים לא ראיתם, עכשיו נסביר לכם איך זה עובר. 1000 זיינוקיות נכנסות בכל בוקר, תתכוננו השבעה בקרוב. שבוע אדר אווירה מטורפת, איזה הכתרה תהיה חגיגה. כן זו השכבה שמינית רבבה, איזו חפלה מרימות פה אווירה, משהו קלאסה, לא תשימו לב איך השנה טסה, כזאת שכבה עוד לא נראתה. שמינית רבבה, איזו חפלה מרימות פה אווירה, משהו קלאסה, לא תשימו לב איך השנה טסה, כזאת שכבה עוד לא נראתה. שכבת בדשא נבעט מחתולה, רק אל תתני לה שוב לאכול. מורות בהיריון בכמות לא נורמלית, כולן סטודנטיות שסיימו אתמול. שנה אחרונה וטעם של אושר, בגרויות בצד זה לא מעניין. לקפיטריה תגיעי כל בוקר, ותקני עד שהכיס מתרוקן. שמינית רבבה, איזו חפלה מרימות פה אווירה, משהו קלאסה, לא תשימו לב איך השנה טסה, כזאת שכבה עוד לא נראתה. שמינית רבבה, איזו חפלה מרימות פה אווירה, משהו קלאסה, לא תשימו לב איך השנה טסה, כזאת שכבה עוד לא נראתה. שמינית רבבה, איזו חפלה מרימות פה אווירה, משהו קלאסה, לא תשימו לב איך השנה טסה, כזאת שכבה עוד